ערב טוב. אני שואל בשם חבר שלי שמתחבא פה באולם, הוא קצת נבוך מהשאלה, אז אני שואל בשמו. זה חבר שלי שאנחנו כבר הרבה שנים חברים, אני לומד בישיבה, ברוך השם, והוא היה קצת בישיבה, היה קצת לא. עכשיו הוא לא דתי, אבל הוא נאכל מזה הלוך וחזור, קדימה ואחורה, ועיקר מה שמפריע לו כל הזמן זה שהוא מרגיש שהשם עושה לו צרות בלי סוף, כאילו באמת צרות, לא מאחל לאף אחד מה שעבר עליו במשך חייו. לפעמים גם כאילו מאנשים כביכול דתיים, בישיבות תיכוניות, בכל מיני דברים כאלה. והוא ממש ככה, זה קשה לו שהוא מרגיש שהשם עושה לו ממש צרות צרורות, והוא מרגיש שאם הוא יהיה חילוני, שם הוא ימצא את כל מנוחת הנפש שלו. זה השאלה. הוא נמצא פה באולם, אז אנחנו מחפשים את התשובה, כאילו הוא פה שומע. תראה, מי שהקדוש ברוך הוא עושה לו צרות, אז סימן טוב, כי את אשר יאהב השם יוכיח, הוכאב את בן ירצה. אברהם אבינו היה לו צרות גדולות, לא כמו שהיה לחבר שלך, פשוט מאוד השליחו אותו לכבשן האש. כזה צדיק זורקים אותו לכבשן האש, נמרוד הרשע זורק אותו לכבשן האש, שם אותו בכלא בקוטה 10 שנים, מגרש אותו מארצו, מה זה? מה הוא עשה? כל העולם רודפים אחריו וכולי. יצחק סובל רדיפות, מלך גרר דיברנו עכשיו, יעקב אבינו נרדף אחרי עשיו, מעשה דינה, מעשה יוסף, כל מיני צרות, מצרות שונות ומשונות. כולם, כל הצדיקים עברו צרות. כל הצדיקים, דוד המלך, כמה צרות, כמה רדיפות, שאול, כמה הלשנות. חיפשו להרוג אותו, מה לא עבר? אז מה, מישהו מהם אמר, שמע, יש לי עצה, אני אהיה חילוני, אתה תראה, אני אתפטר. מה פירוש? אם הקדוש ברוך הוא סובר שהוא מעניש אותו, כשהוא דתי, אז מה, הוא לא יעניש אותו יותר כשהוא חילוני? אם זה הקדוש ברוך הוא שמעניש, אבל הקדוש ברוך הוא לא מעניש בכלל. כתוב מפי עליון, לא תצא הרעות והטוב. ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אומר הקדוש ברוך הוא, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. אתם בוחרים, לא אני. אתם, מה שאתם בוחרים, זה מה שאתם אוכלים. שמים לבן אדם פירות מלוחים, מתוקים, מרים, חמוצים. ממליצים לו כמה מתוקים, לוקח מהחמוצים, עושה פרצוף חמוץ. מי השם? שמו לך כמה סוגים ואמרו לך גם תיקח את המתוקים, ובחרת בחיים. ראה אנוכי, אתה אומר, את החיים ואת הטוב, אתה אומר, בחרת בחיים, אומרים לו. ואתה בוחר בחמוצים, במרים, בחריפים, אז מה אתה רוצה שיהיה? זאת אומרת, האדם, כן? היום דיברתי איתו על זה הרבה זמן, והוא לא היה לי תשובה ניצחת לדבר הזה. הוא אומר שאנחנו הדתיים עושים, יש לנו פטנט טוב. כשהולך טוב אז אומרים, וואו, סתכל מה השם עושה לך. כשהולך רע אז סתכל מה בישלת על עצמך. ותשובה ניצחת לא הייתה לי, אז אם הרב יוכל באמת ככה לבאר את זה קצת... תראה, יותר קל לי לדבר עם האיש, אפשר לקבל אותו על הקו? אני מזמין אותו, הנה הוא עומד בכניסה עם... אתה חבר. אסף, בוא. למה אתה בפינה? למה אתה עמוד בחוץ? ייכנס. זה בסדר, כן. רק תגיד לי, שים את המיקרופון קרוב אליך. שומעים עכשיו? כן, תגיד לי משהו. אתה דתי מלידה או לא? כן, אמא שלי חזה בתשובה של בגיל 3, אז אני קורא לזה שכן. הבנתי. בן כמה אתה היום? 27. עשית עבירות בימי חייך? כל אחד עושה עבירות בימי חייך. אל תאשים אותי. אני שואל שאלה, עשית או לא? עשיתי, מודה. מגיע לך עונש? לא כמו שהגבלתי, ממש לא. אבל אני אגיד לך משהו אחר. אתה אמרת מקודם את הקטע עם החמוצים והכל.
אז אני אכלתי מהמתוקים וקיבלתי אלרגיה, נקרא לזה ככה. אין דבר כזה. יש כזה דבר, כי הגעתי למצב, אם הגעתי למצב שאפילו ברמה הכי נמוכה שאני הייתי, דיברתי עם חברים שלי, אפילו חבר'ה שלי חילונים היו בהלם שהם שמעו את זה. באתי שמעו, אם הגעתי למצב שביום כיפור אני לא הולך בכנסת, לא בגלל אנטי, זה לא שבאתי עשיתי זה משהו. כן. מת אצלי משהו פשוט, כאילו, אין, אני כבר לא יכול, כל דבר שאני עושה שקשור לדת, אני חוטף על זה רק יותר. לא. כאילו, וזה, תשמע, וזה לא קטע, זה לא שאני אכלתי, עשיתי זה משהו, דברים קטנים, בואלה, ובאתי והשקעתי, והנה, הוא יעיד עליי, מה זה אכלתי מהורים, ובאתי והשתדלתי, והכל, עשיתי הכל, הנה גם היום, הוא אמר, אפילו היום, אתה יודע מה? פעמיים נפל לי ג'י-פי-אס באוטו, נסעתי דרך כיוון הנכון, כמעט, כאילו, הכל בשביל כמו שלא להגיע, כמעט נכנס בי רכב מאחורה, ומה שאתה רוצה, והמחסומים, והכל, ועם זה, כאילו, אתה יודע, כאילו, איכשהו הגעתי, כאילו, הכל רק תגיע לשם, כאילו, עזוב, תשאר בבית. והקדוש ברוך הוא שמר אותך ולא הרג אותך, בכל הפעמים שהתחלקת וטררן שמר עליך. את זה אתה לא זוכר. אני זוכר, אבל תשמע, אתה יכול שלא להגיע. לא הבנתי. בוא נגיד לך עוד משהו. לא הבנתי. בוא נגיד לך עוד משהו. רגע, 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 אתה מדבר בקצב מהיר, אתה רוצה להעביר לי 27 שנה ברגע, זה לא הולך ככה. יש לי הרבה מה להוציא, כמו שאומרים. כן, אבל אני אסביר לך דבר אחד. אם הקדוש ברוך הוא באמת לא אוהב אותך, היה לוקח אותך. ואם הוא השאיר אותך, סימן שיש לך סיכוי. דבר נוסף. אתה יודע מה, אותי זה לא... לא מרגיע, ודאי. לא מרגיע. אני אגיד לך עוד דבר, תמיד, רק כזה שגם דיברתי ממש עם רבנים והכל, והוא יעיד שהייתי אצל כל הרבנים שאתה יכול ללכת, הוא אומר, תשמע, כל מה שהשם עושה זה טובה וכל הדברים האלה. עזוב, זה שמעתי, שמעתי. ודרך אגב, איך אומרים? השם לא חייב לך כלום. לא יודע, כי אותם אומרים שהשם הוא אבא, אז אם, תראה, לא יודע מה, אם אתה מוליד ילדים, אתה יודע, אתה כן חייב לבן שלך משהו, אתה מוליד אותו, אתה יודע שהוא לא יכול לאכול לבד, הוא לא יכול ללכת לבד. אז מצד אחד אומרים, תשמע, השם ברא אותך, והוא לא חייב כלום, לא חייב לסבול ולא כלום, אבל מצד שני, וואלה, אם הוא אבא שלי, הוא כן צריך לדאוג לי. אם הוא לא רצה אותי, אז מה הוא יצר אותי בכלל? גמרת? כאילו, כל בן אדם שיוצר ילד, אני חושב, כל זוג, כל בן אדם נורמלי ש... גמרת? כן, גמרתי, כן. הבנת? כן. אתה אבא או עוד לא? לא, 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 עוד לא. עוד לא? לא. יא וואי וואי, אם היית נשוי? בקצב כזה, היא לא הייתה מדברת אף פעם. אבל תשמע, הנקודה היא כזאת, שים לב. אם חס ושלום היית מגיע לפה הערב עיוור, היו מביאים אותך עיוור. והייתי אומר לך שאתה צריך לחזור בתשובה בשביל שתוכל לראות. היית מוכן לחזור בתשובה בשביל לראות? אבל הייתי שם כבר. אני שואל, עיוור. בקרה שהיו לי ניסים והכל ועשיתי הכל, אז התשובות האלה, תראה, זה... אפשר לקבל תשובה. אני מכיר את הדוגמאות האלה כי אני בעצמי... אפשר לקבל תשובה? אפשר לקבל תשובה, אבל זה לא מספק אותי כבר. כי אני בעצמי הייתי בא מחזק אנשים חילונים, הייתי יוצא כל מוצאי שבת, מחזק אנשים חילונים ומגיד את כל התשובות. תשובה. אבל זה עדיין לא מספק אותי. לא יודע, אתה אומר לך את האמת, כאילו, לא יודע, כי זה כבר קשה, כבר אומרים מידם, אתה לא מאמין בכלום כבר. שואל שאלה, אפשר לקבל תשובה? וואלה, לא יודע. וואלה, לא יודע. לא יודע, כי אני ניסיתי הכל, באמת הכל, וויתרתי על המון המון דברים, וחתכתי... חתכתי עם המון אנשים נפלאים וויתרתי על המון המון דברים. שואל אותך שאלה, אפשר לקבל תשובה? אני לא יודע, אני אומר לך את האמת, לא יודע. אני לא יודע בסיטואציה הזאת, אני אומר לך את האמת, לא יודע. לא יודע, אני אומר לך לא יודע. אני שואל אותך על מישהו אחר, אם אתה היית רואה אדם עיוור, והוא אומר, אני רוצה לראות, ונגיד שאני הייתי מסוגל להבטיח לו שהוא יוכל לראות אם הוא יחזור בתשובה, מה היית ממליץ לו, שישמע לי או לא? פעם הייתי אומר כן, בטח, כי אני הייתי בצד הזה. ועכשיו מה היית אומר לו, כדאי להיות עיוור, עזוב אותך משטיות. הייתי אומר שנסה. אני ניסיתי וכאילו ניסיתי דברים אחרים לעזוב וזה לא עזר. לא, עזוב, אני שואל שאלה, שואל. כן, היית אומר שנסה, כן. בוא נגיד שצדקתי, בוא נגיד שצדקתי, שים לב, צדקתי, ובאמת הוא אמר, אני חוזר בתשובה, והופ, הוא פתאום רואה. היה כדאי או לא כדאי? היה כדאי. רגע, הוא צריך להמשיך לשמור, לחזור בתשובה, או שהוא יכול לחזור כבר לסורו? לא, זה כפיות טובה, אבל כן, שישאר, כאילו... אמרת טוב, שים לב. כן. אתה, הקדוש ברוך הוא, אפילו לא הביא אותך למצב שתהיה עיוור בשביל שיפקח את עיניך בשביל שתחזור בתשובה. השאיר אותך עם העיניים ואתה כפוי טובה. אני לא. כן. כי עשיתי הכל. על העיניים מה אתה נותן לו? אפילו אני הייתי מחזק אנשים. על העיניים רק מה אתה נותן לו? מה? מה? על העיניים, תראה, דיוויתרתי על עבודה, על החברים, על הכל. עזוב את העבודה. מה על העיניים? על הכל. הצעת לבן אדם העיוור. לא יודע, אבל אמרת לו, אבל אמרת לו, כדאי לך. לא ספציפי. וזה עבד. אבל לא ספציפי. וזה עבד. תשמע, שהוא נעשה. ואמרתי שיחזור לסורו. אני לא אומר, תראה. מה אמרת לי? כפוי טובה. תשמע, אני... ואתה אפילו לא לקח לך את העיניים. והשאיר אותך איתה ואתה כפוי טובה. זה לא, לא כל, אבל יש דברים אחרים חוץ מקטע של העיניים, יש דברים אחרים. בטח יש, הוא גם נותן לך לשמוע! בסדר. ואתה לא שומע את עצמך! אתה יודע, היום, אדום, הוא נותן לך לדבר! ואתה מדבר נגדו! יש דברים שם... יא וואי וואי, מה אני הייתי עושה לך? לא תשמע. וואי וואי וואי. תראה, עדיין הקטע של עיוורון וזה, זה עדיין לא הכל. יש אנשים היום שחיים, ואיזה אומר, תשמע, מה אכפת לי, מה...
בסדר, אז יופי, עזובי אותי, אז יופי, כי זה לא... לא מעניין אותם, תבין, יש שם אנשים שנגד קטע של הוליד ילדים, כאילו, כאילו, תשמע, הם לא מאמינים, לא מבינים מה זה בכלל הדבר הרצים שלך פה. בוא אני אגיד לך מה הבעיה שלך. כן, מה הבעיה שלך? אל תיפגע אבל. אוקיי. אני אגיד לך מה הבעיה שלך. אוקיי. יש לך מידת הגאווה. ממש. ממש לא, נכון? נשאל אותו, ממש לא. אני אומר לך. אוקיי. מה אני אסביר לך? רק אדם שיכול להתגאות על הקדוש ברוך הוא, יכול לסרב למשמעת של השם. אתה ברור שלא. רמח איברים ושסה גידים שהחליקו בתאונות דרכים סופניות כמעט, נשארו בחיים, ואתה למרות כל זאת ממשיך לטעון רק את השחור ולא את הלבן. אתה רואה רק את השחור, את הצרות, את הבעיות, את ההטבות אתה לא רואה. יש מוכי גורל, יש אנשים חולי סרטן, יש אנשים גוססים, יש אנשים נחים, יש אנשים שקטעו להם איברים, יש אנשים עיוורים, יש אנשים... צריית חמים נחמה טיפשים, שמעת על המושג הזה? שמעתי על זה. גם יאללה עבר דברים, תשמע, אני לא... אני לא אגיד, תשמע, וואלה, יותר מסכים מני, זה ממין אלוקים. בסדר, לא יודע מה מסוכות שהם חטוף וזה הגיע להם. אבל אם להם זה הגיע, גם לך זה הגיע, הבנת? ומה שאתה עובר זה מה שמגיע לך, כי אתה בישלת כמו שאמרו לך. מי שמבשל, אוכל. דוד המלך סבל גם כן, אברהם סבל גם כן, כולם סבלו. לכל דבר יש סיבה ושורש. אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא לצדיקים שהיו יותר גדולים ממך נותן להם ייסורים פי מיליון יותר ממך? פי מיליונים! אתה יודע מה זה להיות אברהם העברי אחד נגד כולם, כולם מחזיקים אותו שוטה? אתה יודע מה זה להיות נוח בדור המבור 120 שנה לבנות טבע וכולם מסתלבטים עליו עושים טיור ובאים לראות אחד שבונה טבע 120 שנה? אבל אתה צריך להבין דבר אחד, הקדוש ברוך הוא נתן לך את הזכות לחיות. ואני אסביר לך דבר אחד, פעם אחת הצטרכתי להגיע למישהו לבקשת אביו שהוא היה נרקומן והוא התאבד 3 פעמים ולא הצליח. פעם אחת הוא תלה את עצמו ואבא שלו תפס אותו בזמן. פעם אחת הוא עשה חרקירי בבטן עם סכין והצילו אותו. ופעם שלישית הוא בלע חבילה כדורים והצילו אותו. ואבא שלו בא, ביקש ממני, תעשה לי טובה, תבוא, תציל את הבן שלי. באתי, ראיתי אותו, נבהלתי, התחרטתי שהגעתי. אגב, אני שמעתי את זה, הייתי שומע המון קלטות שלך, כאילו... יפה מאוד. ומזה הייתי בא מחזק אנשים אחרים. אז אני אחזור לא בשבילך. הייתי תלמיד טוב. אז אני אחזור לא בשבילך. והבן אדם הזה, נכנסתי, שאלתי מי זה פלוני, הוא אמר זה אני, נבהלתי. בן אדם לוקח סחיבה מסיגריה, כמעט שאב אותי. והבן אדם הזה, אני נכנס, אני צריך לדבר איתו, עם מי תדבר? נרקומן, עם מי תדבר? אז אמרתי לו, אני באתי בשבילך, הוא אומר בשבילי, מה קרה? אמרתי לו, לא, אבא שלך אמר שאתה קצת מדוכדך, מדוכדך? אני רוצה למות! ולא הולך לי! אתה יכול לעזור לי? אמרתי לו, חבוב, תשמע רגע, למה אתה רוצה למות? אמר לי, צרות יותר ממנו. מה זה אמר? מקלל את כולם. אמרתי לו, ולמה ניסית לתאבד? אומר, מה יש לי בחיים האלה? מה יש לי בחיים האלה? אמרתי לו, מה אתה חושב שאתה הולך למקום יותר טוב? לאן אתה הולך את האמצל? אז הוא אומר, לא אכפת לי! לא אכפת לי! אמרתי לו, תשמע, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך כל כך שהוא לא נותן לך למות. אמר, אוהב אותי? אותי הוא אוהב! הכל אתה יכול להגיד, אבל שהוא אוהב אותי, עם כל הצרות שאני עובר, אמרתי לו, כן, יש משנה מפורשת. אמרתי לו, כתוב, בעל כורחך אתה נוצר, בעל כורחך אתה נולד, בעל כורחך אתה חי, בעל כורחך אתה מת, ובעל כורחך אתה עתיד לתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, עד היום לא הבנתי את המשנה, בזכותך אני מבין. אמר לי, מה פירוש? אמרתי לו, אף פעם לא הבנתי מה זה בעל כורחך אתה חי. אני לא רוצה לחיות, מתאבד. שם כדור, טר, נגמר. מה פירוש בעל כורחך? אצלך אני רואה, 3 פעמים. רצית למות, הוא אמר, לא, תחיה. לא, תחיה. בשביל מה הוא משאיר אותך, אתה חושב? אם הוא לא סובל אותך, אם הוא שונא אותך, היה מסלק אותך. חבל על כל סנדוויץ' שאתה אוכל. אבל הוא השאיר אותך, כי יש תקווה. יש לך תקווה, רק אתה הולך בכיוון הלא נכון. הבן אדם הזה חזר בתשובה.
אחרי שבועיים אבא שלו אומר לי שהוא הולך לחבד והולך לשיעורים והכל. למה? כי בן אדם היצר הרע לוקח אותו בדיוק הפוך מהכיוון הנכון, בדיוק הפוך. תהיה מלא תרעומות, תסבול את כל הסבל, תכיר ותודה לקדוש ברוך הוא על כל רגע שאתה חי. זאת אומרת, כתוב, מה יתאונן אדם חי, גבר, על חטאיו? אז יש ביאור על זה, חכמי המוסר מסבירים, מה זה מה יתאונן אדם חי? מה יתאונן? על מה אתה מתאונן אם אתה עדיין חי? מה זה חי? אם מורידים לבן אדם יד, הוא חי? חי. אפשר להוריד לו עוד יד, נכון? הוא חי עדיין, נכון? אם מורידים לו רגל אחת, הוא עדיין חי. עם רגל אחת, אבל הוא חי. מורידים לו שתיים, הוא עדיין חי, בישיבה. בישיבה. מורידים לו אוזן, חי או לא חי? עוד אחת, הוא לא שומע, לא נורא. מוצאים לו עין, הוא עדיין חי? גם את השנייה, הוא לא רואה, מה קרה? חי אבל. לקחו לו את האף, חי? עדיין נושם, אבל חי. מוצאים לו את הלסת, חי? לא חיוך מוצלח, אבל חי, נכון? אפשר לקחת לו כליה תרומה? חי. אפשר לקחת לו ריאה? עדיין חי. חצי כבד, חי. עדיין חי? מה אתה מתעונן? מה אתה מתעונן? אתה יכול עדיין להרהר בתשובה, רגע אחד אפילו, ולקנות עולם הבא? אתה חי. אתה יודע מה זה חי? ברגע אחד אתה יכול לקנות עולם הבא. חי. אבל גבר על חטאה, על זה יתעונן. אפילו שלמה המלך במלכותו, גבר, אבל על חטא התאונן. כתוב נוח לו לשלמה המלך להיות גורף בבין ולא יכתב עליו נשיו היטו את לבבו. התורה אסרה על מלך להרבות נשים, הוא הרבה נשים והוא חטא. הוא אמר אני הרבה ולא אסור, ובסוף מה כתוב? היי לעת זקנת שלמה נשיו היטו את לבבו. הוא לקח צידוניות, מואביות, הכל, הייתה לו תוכנית חזרה בתשובה כללית, עולמית, לקחת את כל הנשים האלה, בנות השרים, בנות המלכים, והם יראו את חוכמתו, ואז הם ישפיעו על ההורים שלהם המלכים, ואז הם ישפיעו על העמים, והעמים ישובו בתשובה, והוא יביא תיקון לעולם. אבל השם אמר לא ירבה, והוא הרבה, והוא נכשל. זה היה שלמה המלך, ומה הוא אמר? אם היה אפשר לחזור ולהחזיר את הגלגל אחורה, נוח היה לו להיות גורף בבין. אתם יודעים מה זה? איפה שעושים את כל מה שאין לו ריח טוב? את כל זה היה מוכן לגרוף בידיו, ולא יכתב עליו שנשיו יטו את לבבו. אז גבר כתב, מה יתאונן אדם חי כל זמן שהוא חי? אין לו מה לתאונן, אבל גבר על חטאיו יש לו מה לתלונן. אז כל זמן שאתה חי עם הסלטות בכבישים ועם כל מה שאתה עובר, אין לך מה להתאונן על דבר אחד, כן, על החטאים שעשית ואפילו אחד. אתה אומר שקיבלת תמיד פי כמה ממה שמגיע. אז בוא אני אלמד אותך כלל שאולי לא שמעת בקלטות עד עכשיו. אם אני חוטא לבן אדם בן גילי ומעמדי, זה עבירה. פגעתי בו, זלזלתי בכבודו, עשיתי לו עוול, זה עבירה. אבל זה לא דומה אם אני אעשה אותה מול שר או מלך. אותה עבירה. נגיד אם אני מבזה חבר, זה עבירה חמורה. לא להונות, לא לצער את החבר. אבל אם אני מצער או מבזה או משפיל מלך, הוא יכול להטיז לי את הראש. זה מלך. ואם אני חוטא אפילו בעבירה קלה ביותר כלפי מלכו של עולם שהוא נצח נצחים, הייתי צריך לקבל על עבירה אחת עונש נצח נצחים. למה? תמיד העונש הוא לפי המבייש ולפי המתבייש. אז ככל שאתה מבייש, מבזה, משפיל או עובר, ממרה את פי מי שגדול ממך, כך גודל העונש. אז לכן, על עבירה אחת, מה אפשר לסבול? אתם רוצים ראיה? אדם הראשון, כמה חטא? חטא אחד. מה עשה אכל? מעץ הדעת, טוב ורע. מה הוא גרם? מיטה, לא?
ולכל זרעו עד עולם. כולנו מתים בגלל חטא אחד של אדם הראשון. אחד. חטא אחד. לא שניים, אחד. מה הוא עשה? אכל ענבים או חיטה או תאנה מה שהיה שם. אכל, מה זה, מה הם אכל? מה קרה? ברך אפילו. נו, אז מה? מה קרה עם אכל? אתם מאמינים אם אומרים לכם אל תאכל ענבים, מה מקרר טוב? ואתה אוכל את הענבים. אז מה, יהרגו אותך? בורא עולם? כל העולם ימותו בגלל זה. הוא אמרה את פי השם בדבר אחד. הוא לא מרד בשם. הוא לא עשה דברים חמורים. הוא רק אכל, פיתה אותו הנחש דרך חווה, וזהו, הוא נכשל בחטא. אז אם דבר כזה, אדם הראשון שהיה שלם בכל השלמות שיש, חטא בחטא אחד, זה העונש, מה אנחנו שחוטאים כמה חטאים כל הזמן, ועוד יש לנו ממי ללמוד? מה העונש? אז איך אנחנו יכולים לומר, שמה שאנחנו מקבלים פה, זה פי כמה וכמה, ממה שמגיע לנו. מאיפה יש לנו את החשבון? מאיפה זה? עבירה אחת אדם יכול להפסיד את הכל. אחת. וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. אז לכן מאחר ואתה עברת לפחות שתיים. אז אתה צריך כל כך להודות לשם שאתה עוד עומד ומדבר ושומע וגם מקשיב. זאת אומרת, זה דבר גדול. זה זכות לאין שיעור. במקום להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה מבין כך, תגיד כמו זה שהיה בשואה. יש סיפור מיהודי יקר שמובא בספרים, שהוא עבר את הנוראות של המלחמה, ולקראת סוף המלחמה הוא הצליח לברוח, והוא הצליח לברוח עם אשתו, והילד שלו, הבת שלו, הצליחו לברוח בספינה, וברחו, וברחו, והגיעו לים וניצלו. כשהם ניצלו, הייתה סערה והילד נפל למים. אחרי שעברו את כל הטראומות וכל מה שעבר בגרמניה הנאצית עם מה שמם זכרה, כבר הצליח להגיע, כמו שאומרים, למצב של מפלט. ילד נופל לתוך המים, הוא לא יכול להציל אותו. אתם יודעים מה זה לראות? זהו, הגעת כבר למצב שזהו. יצאת מגיהנום. עוד פעם, סערה, בגל, לוקח את אשתו לתוך המים. והוא עומד רואה שלא נשאר לו שום דבר. עכשיו, זה לא גרמנים עשו לו. את מי הוא צריך להאשים לכאורה? לפי השיטה של ידידנו, את מי הוא צריך להאשים? הוא הגיע לחוף מפתחים, והתחיל בוכה על החוף. ואמר לקדוש ברוך הוא כך, ריבונו של עולם, אם אתה חושב שאני אעזוב אותך בגלל שהילד שלי ואשתי נפלו למים, אתה טועה. אני אוסיף אהבה על אהבתי אותך. שמעתם דבר כזה? החפץ חיים קבר בן, ובהספד הוא אמר ככה, עד היום ריבונו של עולם, אהבתי אותך ואהבתי את בני. 50%, 50%. עכשיו שלקחת את בני, יש לי 100% אהבה בשבילך. שמעתם דבר כזה? הרבי מקלויזנבורג, זכר צדיק קדוש לברכה, הודיעו לו שהבן שלו מת. כשהוא שמע את השמועה, הוא היה בהלם. אחרי רגע, הוא התאושש. וחזר לחיים רגילים כאילו לא הודיעו לו שום דבר. בתום השבעה שאלו אותו החסידים, רבנו, מה קרה ברגע הראשון שאתה עמדת ככה בהלם ואחרי זה חזרת לעצמך? אמר להם, משל מה הדבר דומה? אדם הולך ברחוב, פתאום מרגיש חוותה עצומה על גבו, באותו רגע הוא מסתובב בכעס לראות מי זה שהעיז לתת לו מכה כזאת, ופתאום הוא רואה מי זה, אז הוא אומר, אבא, מה נשמע? אומר, פעם ראשונה שהודיעו לי את ההודעה, קיבלתי מכה, אין לי בן. אבל פתאום התבוננתי, מי המכה? אבא. אם זה אבא, זה משהו אחר. אבא זה יותר טוב מאבא זה.
והוא רחמן יותר, ויש לו להעניק יותר. ואם הוא לוקח מישהו, זה רק לטובתו. כמו שהוא שיגר אותו לפה, הוא יכול להחזיר אותו לשם. זו ההתבוננות האמיתית. לא לבוא בטרוניות, הפוך. כי את אשר יאהב השם יוכיח, אוכב את בן ירצה. כמו שאבא רוצה את הבן, מחנך אותו, מייסר אותו לפעמים, לטובתו של הבן שיתבונן, שיתקרב, שישפר מעשיו. אבל ילד שהוא לא חכם, כשהוא רואה שאבא שלו מרחיק אותו ומעניש אותו בכל מיני עונשים, אומר, אתה יודע מה? איזה אבא זה? עזב, אני עוזב את הבית, מי צריך? אני אזכיר דירה. אבא התכוון לזה? אבא התכוון לזרוק אותך? אבא התכוון להוכיח אותך על פניך, כי לא, כל ההסברים לא עזרו. אז הוא עשה דברים שהם יותר דרסטיים קצת, בשביל שתבין. אדם חכם מתקרב לאבא ומשפר את המעשים, ואבא לא ירביץ לו יותר. כן, תן לו לדבר. שלא יגיד שגם זה עונש. לא. כן. ממש לא. אבל הקטעים שככל שנכנס לזה יותר, אז זה יותר, כאילו, מצב יותר גרוע. מה שעשתה דוגמה, חבר שלי באמת בשכנוע חבל הזמן, בא, גר אותי לישיבה, באמת נשארתי שם, אבל ככל שאני בא מסע תקדם יותר, זה כאילו מישהו שם לך, כאילו, תשאר בחוץ, עזוב, למה אתה להיכנס? נכון. ככל שאתה יותר בפנים, קוראים לו יצר הרע. יותר קשה לך, ואתה באת, ואתה, ואתה... קוראים לו יצר הרע, והוא רוכב לך על הצבא. דיו, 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 אחריי, אחריי. אבל עושים מה שאבא אומר. מותק, אתה תמשיך. אני גם כן, הוא רוכב עליי, אבל אני לוקח אותו איתי לבית המדרש שעה 4 בבוקר. לקחנו, ישבנו, דיברנו, שוחחנו, למדנו, יצאנו החוצה דווקא בכוונה להצביע אותו, לחזקנו עוד אנשים. טוב מאוד, תמשיך וצלחת. אבל שתמיד, הגיע קטע שבפנים מת. בפנים לא צריך כלום. בפנים מת, מת, כן, מת. כמו שמשלמים מס הכנסה, נכון. לא עושים את זה בשמחה. יאללה, קחו, קחו, קחו. נכון, ככה צריך, אבל שלם, אבל שלם מס הכנסה. ומתי נקבל משהו תמור על זה? אל תדע. אתה בא עובד אצל בן אדם. הפוך, כפום צערה אגרה. כמה שאתה לא מרגיש ואתה עושה זה לשמה. כי אתה עושה רק לשם השם, כי אתה לא מרגיש טעם ותענוג. אם אתה מרגיש טעם ותענוג, יכול להיות שבגלל זה אתה עושה. זה לא כל כך לשמה. אם אדם אתה עושה מצווה ומתעשר, בטח שהוא עושה הרבה מצוות, כי הוא מבין שהוא מתעשר. אבל בן אדם עושה מצוות ומעני, והוא ממשיך, זה לשמה. זה המעלה, הפוך, תמשיך, תתמיד. סבלו האבות הקדושים, אבל בסוף קיבלו שכר לאין שיעור בעולם הזה עוד. לא בעולם הברק. באיזה גיל? גיל 90 לא יעזור אם אני אזכה בעלות או משהו כזה. אתה צעיר, לפי מה שמעתי, 27, אתה כמניין זך. עדיין יש לך זמן, אתה מבין? 27, אני בגיל 24 רק חזרתי בתשובה. אתה כבר הספקת כל כך הרבה, ותראה מה אני הספקתי מאז. אתה מבין? גם לי היה בעיות. מה אתה חושב שלי לא היה בעיות? מה אתה חושב שהחברה קיבלה אותי פתאום שאני בא מחנך אותה, מסביר להם? מי אתה בכלל? מה אתה אומר לי? ככה אמרו לי אנשים. לא אכפת להם שאני מביא ספר וכתוב, וזה לא אני, אני רק מקריא להם. מתי הייתי יכול להשתחרר להם? תקרא אתה, לא אני. תקרא אתה. אתה מבין? צעק על עצמך, מה אתה רוצה ממני? זה הספר כתב, לא אני. הבנת? גם אני עברתי את זה. וכולנו לא עברנו אפס קצה ממה שעבר דוד המלך. כל משבריך וגליך עליי עברו. ואף על פי כן הוא נדבק בשם, והשם נדבק בו, והשם אהב אותו, והוא רגע רביעית במרכבה. אתה מבין? במקום שירכב עליך יצר הרע, תהיה מרכבה, לשם יתברך. ויש לך כזה יהודי יקר שרוצה להיות איתך ביחד, ואתה מדסקס איתו תמיד. אז תמשיכו הלאה, ותעשה דווקא, כן, תעשה לי צלרה. אם תבלבל לי את המוח, אני אחזיר עוד שניים בתשובה, תגיד לו. יהיה לך בעיה אחר כך. אין לי בעיה, אבל חסר סטארטר, כמו שאומרים. מה חסר? הסטארטר הלך כמו, חסר לי. עזוב סטארטר בדחיפה, בדחיפה. תשמע, כל אבות הקדושים, אפשר, בדחיפה. כל אבות הקדושים, כל הכבוד הקדושים, כל הכבוד, היה להם כוח רצון, היה להם איזשהו משהו שהחזיק אותם. בדחיפה. כל הכבוד, לאף אחד פה אין את הכוח שעל אברהם אבינו, את ה... יש לי עצה. שישלח לי את זה, לא ישלח לי לא כסף, את הכוח רצון הזה להמשיך. אל תיכנס, אף פעם תיכנס למסע ומתן עם יצר הרע, כי הוא יותר פיקח ממך. אל תיכנס אותו למסע ומתן. תגיד לו, דבר איתי עוד מילה, אני אעשה לך עונש, אני אשים ציצית. ככה תגיד לו. שמתי ציצית וגם תפילים וגם חיזקתי. זה היה, אבל עכשיו. אתה יכול להגיד לו, אתה יודע מה? בגלל שאתה הבאת אותי לזה, אני שם ציצית. אתה יכול להגיד לו? ניסיתי כמה פעמים, אבל... זה פעם, עכשיו אתה יכול להגיד לו? לא יודע. מה, אתה לא יודע להגיד? לא, אני לא... תגיד, בוא נתקע אותו. תגיד, אני שם ציצית דווקא. נו, תגיד.
אתה רוצה לנצח אותו או אתה רוצה להיות מנוצח? ברור שרוצה לנצח. בוא, אבל... בוא, ניצחנו, בוא. מי יפתח שהפעם זה הצליח? בוא, בוא כבר, בוא! אל תיכנס איתו למסע ומתן, אף פעם. תקבע לו אתה את החוקים, נו. בהצלחה. כן, עוד שאלה.